לפני שנעבור לחדש של המדף, עניינים של השנה ושנה הבאה. אז קודם כל, רוצה לחזור על התודות מהבוקר לבעלת העיבוי של הכנס. זה עבודה, אני חושב שזה, כלומר, מהניסיון שלי בדברים האלה, לגבי הכנס הזה, לא של היום, בשנים, בכלל בשנים, אז זו עבודה ש... זאת אומרת, זה הרבה עבודה, אבל לא סובלים ממנה, כי בדרך כלל זה עובדים אנשים שאוהבים ונהנים, וזה חשיבה, וזה... אבל... להבין שמקבלים ממנה משהו, אז מקבלים ממנה תודה קטנה, אז זה, אז אני אחזור על התודה של הבוקר. אז קודם כל, אייל, ולכל הוועדה גם היחסית, זאת אומרת, היו הרבה אנשים השנה שעבדו, אז שמעון בלום, רבקה ברוק, דמי ברנשטיין, חנדה גורריה, וגיא לוריה. והעניין שמשמח במיוחד את הוועדה היוצאת זה להכריז על מי לקח על עצמו להיות יושב ראש הוועדה השנה הבאה, וזה יאיר שגיא. אז אנחנו כבר מודים מראש על העבודה שתהיה לקראת שנה הבאה. עכשיו, לפני שמתחילים, אמרו לי שבשלוש בדיוק יכניסו לכאן קבוצה של אנשים לסיום לידת השעה. כלומר, מה שזה אומר זה שאת חדש המדף, שבעצם אנחנו חושבים עליו כשעה של דיבורים, אנחנו צריכים להכניס לשעה ושש דקות. עכשיו, כפי שאתם יודעים, שעה של דיבורים של אקדמיים זה בדרך כלל שעה ורבע לפחות, אז הפעם אנחנו צריכים להצמד לזמנים, ואז פשוט נתחיל, ואני לא אגיד הרבה, אז אני פשוט מזמין את דוקטור חבצלת יאיר לדבר על הספר של חיים זנדברג, Land Law and Policy in Israel, A Prism of Identity.